אני מורה או מורה בכיתה ד', יש בכיתה גנבות ולא הצלחנו לברר מי עושה זאת, מה לעשות, האם להעניש את כל הכיתה עונש קבוצתי. מה עליי לעשות? ומעשה, לפרופסור נחמה לבוביץ', שהייתה מורה בסמינר למורות, ונעלמו חפצים. עוד ועוד. המורות ניסו לשחק שרלוק הולמס ולא גילו כלום. בלב כבד פנו למשטר. הגיע שוטר מבוגר עם שיער כסוף ואמר, בנות יקרות, אם כן שמעתי שיש אחת מכן שגונבת. אני, כפי שאתם רואות, שוטר ותיק. הייתי שוטר אפילו תחת הבריטים. ולכן הניסיון מראה שגנב, על פי רוב, נדיר מאוד שתופסים אותו. ולכן, בת יקרה, לא יתפסו אותך. ותוכלי להמשיך לגנוב. יהיו לך המון דברים נחמדים בבית שאין לבנות אחרות. אבל את תהיי גנבת. ולכן אני מציע לך להחזיר את כל החפצים הגנובים ולהציל את עצמך. היא אומרת, ליוויתי את השוטר לתחנת האוטובוס. אמרתי לו, ומה יהיה אם היא לא תחזיר? נזף בי, אמר לי, את היית 30 שנה במשטרה או אני הייתי? ובאמת למחרת, על שולחן בפרוזדור, היו כל החפצים. הייתה תוכנית ברדיו, איש מעניין שפגשתי. אז סיפרתי ברדיו על השוטר הזה. אחרי שבועיים, אני מקבל מכתב. שמעתי את התוכנית שלך ברדיו, מאוד עניין אותי. אנחנו מארגנים טיול לבנות, אני מורה, והיה צריך לשלם 10 לירות לטיול, 30 בנות, 290 לירות. כלומר, בת אחת לא שילמה או גנבה. אמרתי, בנות יקרות. אחת מהן, כן, גנבה 10 לירות. יש הרבה הזדמנויות לגנוב, וניסיון מראה שאפשר לתפוס גנבים. ולכן יהיו לך הרבה דברים, אבל את תהיי גנבת. אני אחלק בכיתה 30 מעטפות. אנא מהבת, שגנבה את 10 הלירות, לשים במעטפה. בסוף, אספתי את כל המעטפות, היו 10 לירות באחת מהן. תודה רבה, פרופסור ליבוביץ'. אחרי חודשיים נכתב, פרופסור נחמה ליבוביץ', אני מנהל בית ספר. שמעתי את התוכנית שלך המעניינת. בבית הספר התחילו להיעלם עיתים יקרים פארקר. עוד ועוד ועוד ועוד. אמרתי, תלמידים יקרים, מישהו גונב פארקרים, הניסיון מראה וכולו, ולא יתפסו אותו וכולו, יהיו לו הרבה וכולו, ולא יתפסו וכולו, אבל אתה תהיה גנב. ולמחרת, שום דבר. שבוע, שום דבר. שבועיים, שום דבר. 3 שבועות, נכנס למשרד, עומד ילד,
וביד שלו 40 פרקרים. אמרתי, תודה רבה, כל הכבוד. למה לא באת קודם? התלמידים עשו אמבוש על המשרד של המנהל. ולא יכולתי להגיע. יפה, כל הכבוד, כל הכבוד. לא כל הכבוד. גנבתי. אבל החזרת. זה לא מספיק. אני צריך לחפר. אם אני אתנדב ממול לבית חינוך עברים כל יום שעה, זה יחפר עליי? כן, אז אני אעשה זאת. עד כאן הסיפור של פרופסור נחמה ליבוביץ'. וזה מה שאני אענה למורה הזאת. שאלתי, רואים שזה שאלה. אני חוזר בתשובה. ולפני התשובה נסעתי מספר פעמים לסיני, ואני מאוד אוהב את המקום. השאלה אם מותר לנסוע לסיני מחשש יציאה מהארץ. מחלוקת רמב״ם כוזרי, מה עליי לעשות? מחלוקת רמב״ם כוזרי אם זה ארץ ישראל או לא. אבל גם למאן דאמר שזה ארץ ישראל, אסור לצאת. בגלל שתי סיבות שכל אחת מהן מספיקה. סיבה ראשונה שזה ארץ ישראל, אבל זה לא שלטון ישראל, לא ריבונות ישראל, לא ממשלת ישראל. וכשאין, אין, אז גרים בארץ ישראל תחת שלטון הטורקים. אבל יש פוסקים אומרים שלא. ישועת מולכו, רבי צדוק הכהן, מי שגר בארץ ישראל תחת שלטון גוי, לא מקיים מצוות יישוב הארץ. כי מצוות יישוב הארץ זה כמו אדם שגר בארצו. אבל זה דעת יחיד. אחרים אומרים שכן. במה דברים אמורים? אם אין לנו מדינה, אבל אם יש לנו מדינה, אסור לך לצאת לארץ ישראל איפה שאין מדינה. הוכחה א', דוד המלך. כי גרשוני, כל אדר בחוץ לארץ כובד עבוד הזרה, שנאמר, כי גרשוני היום מסתפח בנחלת השם, למור לך עבוד אלוהים אחרים, כי כתובות קופיות בערך קופיות א'. אבל דוד המלך לא יצא לחוץ לארץ. הוא ברח לגת. גת זה חוץ לארץ. אל תגידו לבוגרי הישיבה שגרים בגת, בקריית גת, ותחטפו סתירה. קריית גת זה חוץ לארץ. אבל זה היה תחת שלטון פלישתים. ולכן, כובד עבודה זרה. יותר חריף מזה, הייתה אקו יהודית, אקו לא יהודית. כשרב היה צריך לנסוע לחוץ לארץ, הרבנים היו מלווים אותו עד חצי אקו. האקו היהודית, האקו הגויית, לא הם מלווים. לכן אסור לטייל, לא בסיני ולא בירדן, שזה שלנו, ולא לבנון, ולא ולא ולא. סיבה שנייה, יש אזהרות בלתי פוסקות של המל"ל. מל"ל? מה? מועצה לביטחון לאומי, לא לנסוע לשם. זה מסוכן. וכבר היו פיגועים. וכבר היו אנשים שנהרגו. ואני מכיר אדם שאחותו נהרגה שם לפני 20 שנה, והוא עוד לא השתקם מזה. אז יש איפה לטייל. תשובה, איגרת הרב קוק. אסור לבן אדם לקחת סיכון סתם. מותר סיכון קטן מאוד בשביל מצווה. כמו רבי עקיבא שנטל ידיים בבית הסוהר, אמרו לו לא ישארו מים לשתות, והיה בסדר. רבי טרפון שכב על הכביש, מחסרת ברכות, סוף פרק א', באו ליסטים, כמעט הרגו אותו, ואמרו הסתכן, אפשר לחשוב שהכביש מלא ליסטים. סיכון זהיר מותר בשביל פרנסה.
למה זה טיפס על העז, למה זה טיפס על הכבש, אלא את נפשו מנסה יוצר פרנסה. אבל בשביל טיולים, אומר הרב קוק, לא לוקחים אפילו סיכון זהיר. תטייל מקום אחר. יש מקום אחר פה לטייל, בדקתי. כל שנה באים לארץ 18 מיליון תיירים. מכאן שכנראה יש מה לראות פה. הוכחה מדעית. לכן, לא לטייל לסיני, לחכות שנכבוש בחזרה את סיני, ואז נוכל לטייל שם לרווחה. כן? יהודה ושומרון זה תחת שלטון שלנו. אבל שכחתי לומר, גם בצה"ל מותר לקחת סיכון. וכל אזרח חייל, וכל קילומטר גבול, זה הפגנת נוכחות. כמובן, בתנאי שצה"ל מאשר. כבר היו תקלות בקבר יוסף. צריך אישור מהצבא. הצבא מגן. אם אין אישור מהצבא, יש תקלות. האם מותר לנסוע לאומן בראש השנה? אומן לכל הדעות זה חוץ לארץ. אף על פי שהרבי מלובביץ' אמר לאחד שרצה לנסוע לחוץ לארץ ישראל, כל מקום אשר אזכיר את שמי, עשה כאן ארץ ישראל. כמובן, זה לא מצא חן בעיני הרב ציודה, יש על זה מכתב בספר ללכות ציבור, מה זה עשה כאן ארץ ישראל? אם כן, האם מותר לנסוע לחוץ לארץ? לקברי צדיקים. לפי הרמב״ם מותר לנסוע לחוץ לארץ בשביל שתי מצוות חשובות, הכי חשובות בעולם, ללמוד תורה. אין פה ישיבות, אין. או לישא אישה. אין עם מי להתחתן, אין. כל הבחורות נגמרו. לנסוע ולחזור. לפי התוספות, עבודה זרה, י"ז, לכל מצווה. אבל ללכת על קברי צדיקים, אין בזה שום מצווה. לא מדאורייתא, לא מדרבנן, לא ראשונים, לא אחרונים. יש בזה מעלה. יש מעלה. יש קדושה בקברי צדיקים. אבל לא בשביל מעלה התירו לצאת לחוץ לארץ. תשובת הרב קוק בסוף משפט כהן. אמנם הוא מביא שם שדה חמד שמביא שיש מתירים, אז כולם מביאים את השדה חמד הזה, אבל תסתכלו במקור. מי שמתיר לא מתיר. הוא מלמד זכות בדוחק למי שעושה את זה. זה לא נקרא להתיר. סיכום, אין היתר לצאת לחוץ לארץ בשביל קברי צדיקים. לא כל חסידי ברסלב נוסעים לאומן. חסידי ברסלב הוותיקים, שהם איזו ישיבה גדולה במאה שערים, לא נוסעים לאומן. מה שרבי נחמן אמר לבוא לאומן, הם אומרים, זה מי שגר בחוץ לארץ. חסידי נחמן לא נוסעים לאומן. לא כולם נוסעים לאומן. ב', אתה רוצה ללכת על קברי צדיקים? המבלי אין קברים בארץ ישראל. אין פה קברים. אברהם אבינו, יצחק, יעקב, מערת המכפלה, זה לא מספיק. אפשר לקבל חומש, המבלי אין קברים, שמות, עם רש"י. אין קברים. אין קבר רחל. אין קבר הרמב״ם, קברי ארי יש שניים, אחד אשכנזי, אחד ספרדי. לא, בוודאי, מה, זה לא, יעלה על הדעת, לא, קבר אחד. אז איפה הוא נקבר באמת? הוא אדם קדוש, זה לא נתפס בדברים, איזה דברים קטנים כאלה, וזה, המבלי אין קברים במצרים
פרשת... מה? בשלח. פרשת בשלח. למה אני לא מוצא? אני בלי נקבל מצרים. צריך, מה? איך? ב? יודלת? יודלת, יוד אלף. מבלי אין כבר מצרים. יש פה כפילות. המבלי אין. מה זה המבלי אין? יש. קושיה. רש"י. סיפור. פיינס דה נונפוס. זה הלעז הכי ארוך של רש"י. סיפור. האם פיינס, היעדר, דנו שאין, פוס, קברים. הוא אומר שגם בצרפתית עתיקה משתמשים בשלילה כפולה. אז, אבל אל תנסו לדבר ככה צרפתית, זה צרפתית בזמן של רש"י, אף צרפתי לא יבין את זה אם תגידו לו את זה. לכן, הכסף של הנסיעה לרבי נחמן, עשו חשבון. כל הכסף כל שנה אפשר לבנות שתי מחלקות בבית חולים ענק. הכסף לצדקה, הזמן ללימוד תורה, אפשר אפילו ללמוד כתבי רבי נחמן. הוא מעדיף שתלמד רבי נחמן. זה קושיה טובה. מי שיגיע לשם, רבי נחמן יוציא אותו מגיהינום. אז זה כדאי. תשובה. אברהם אבינו, כתוב בזוהר, הבטיח שמי שנמצא פה, הוא יחסום את הדרך שלא ייכנס לגיהינום. כנראה רבי אברהם אבינו הוא יותר מרבי נחמן. רבי נחמן יוציא אותו מגיהינום. אברהם אבינו יחסום שלא ייכנס לגיהינום. אתה מבין? נכנס לגיהינום. יבוא רבי נחמן, לא יבוא רבי נחמן. תבואי הוא יבוא, מה אני אומר את זה? יש בדיחה. הגיעו לגיהינום חסיד ברסלב, חבדניק, ואחד ממרכז הרב. אז זה מברסלב אומר, רבנו, תציל אותי, הגעתי לאומן, ונתתי כסף שם. תציל אותי. מיד בא רבי נחמן, מושך אותו בשיער, מוציא אותו. חסיד חב"ד אומר, הרב שלי יותר גדול מרבי נחמן. קל וחומר, הרב, תציל אותי. פתחתי בית חב"ד, בסין, ביפן, תציל אותי. אמר, איפה אתה? לגיהינום. אני מנה אותך שליח לפתוח שם בית חב"ד. הוא אומר, אני הרב, הרב קוק, אני למדתי מרכז הרב, והקמתי ארבע התנחלויות, ואני יודע אורות בעל פה, תציל אותי. קימה, קימה. זהו, עשינו חשבון עם כולם, כדי שיהיה שוויון. רגע, אתה חב"ד, ברסלב?
זה גם הגון. אוויר, תראה, אוויר בא מהר והולך בתמירות. מה שבא בקלות, הולך בקלות. פעם דיבר איתי רם, אמר שהוא חייב ללוות את התלמידים שיבת יוחנית למחנות השמדה, דיבר, הוא אומר, הוא חייב. אמרתי לו, זה אמנם עושה רושם על התלמידים, הרושם פורח אחרי חודשיים. צחק עליי אחרי שבוע. זה סתם לעשות רושם. זה מזכיר שביישוב הישן היו מכשירים לפסח, שופרים ספירט על השיש, מדיקים, וזה עשה... אבל הם עשו את זה אחרי שהכשירו קשות קשות. אלא בסוף עשו... לא... לא מחוויות, אדם נבנה, באותה מהירות שזה בא, זה הולך. הרגש, יש לו חיי מדף קצרים. אבל עבודת התפילה זה עבודת השם שברגש. ערב, בבוקר, בצהריים. פלוס קריאת שם על המיטה. ובאמצע היום, ברכה על הזה, מים שהוא שותה, ועל הקפה, ועל השירותים, ועל זה, ועל זה, ועל זה. כי גם הרגש הזה הוא פג. האם לקירוב רחוקים אפשר, מי שיותר רחוק? אתה רוצה לנסוע לאומן לקרב רחוקים. לא, האם היא כאילו יכולה להמליץ למי שיותר רחוק? מי שרחוק, שייסע לאומן. אבל גם מי שרחוק נוסע לאומן, אז הוא מתלהב, חוזר, זה נמחק. מה? תשובה פתאומית ומחיקה פתאומית. וגם צריך לדעת, החילונים שנוסעים לאומן מאוד נהנים מהחוויה, אבל בשבילם פתחו ישראלים בתי זונות באומן, כי הם אוהבים גם את החוויה הזאת, אוקיי? טוב, אז לא נדבר על זה. פתחו שם ישיבות, פתחו בתי מלון, בנו עיר שלמה, ירדו מן הפסים. האם יש עניין בקריאת ספר שמות הצדיקים באומן כסגולה לעבור טסט? אני לא יודע מה זה הספר הזה. וסגולות, לא פותרים בעיות בסגולות. קודם כל, יש עירור על כל הסגולות, חוץ מאלה שמוזכרות בגמרא. גמרא, קודש קודשים. אז יש סגולות, יש סגולות. אבל הסגולות, זה לא איזה פטנט טריק מוחלט. סגולות. יש סגולות יותר טובות. תפילה ותשובה וצדקה. ביתו של רבי עקיבא היא צריכה למות ביום שהיא תתחתן. איזה לחץ אטומי. התחתנה, הלכה לישון, קמה בבוקר, היא לא מתה. סיכת ראש, דחפה בחור בקיר, משכה, יצא נחש. זה הנחש שיצר להרוג אותה. בדיוק הכניסה שם. אמר לרבי עקיבא, ספרי מה עשית אתמול בחתונה. ראיתי בדלת אישה ענייה רעבה. לקחתי את כל האוכל שלי, הבאתי לה. ביתי, עשית מצווה גדולה. צדקה תציל ממוות. אז מי שרוצה להציל את עצמו ממוות, כולל ממוות שהוא לא מצליח בטסט, שזה קורה להרבה אנשים, וזה מאוד מתסכל, וזה לא אומר כלום, יש אדם מוכשר לא מצליח. פרופסור ליבוביץ', לא נחמה ליבוביץ', שהיהו ליבוביץ', ניסה טסט 17 פעמים, בפעם ה-17 שהוא נכשל,
אמר לו המורה, תשמע פרופסור, פה זה לא אוניברסיטה, פה צריך שכל. הקיצור, שייתן צדקה. צדקה תצין ממוות. מה? הסגולות שרבנים גדולים אומרים, נותנים, אלה סגולות להכניס כסף בכיס של תלמיד של רבנים. וזו סגולה שפועלת. אז אתה רואה שסגולות זה פועל. כן, ודאי זה פועל. לפני כמה ימים שלחו לי יוטיוב של הרב שילת רם, ראש ישיבת מלא אדומים, הרב יצחק שילת. הנה, יש דף אחד של איזה ארגון, לתרום כסף לארגון, תמורת, ברכה וזה. הוא התעצבן, הוא אומר, זה חילול השם, זה גניבה, לקח את זה, זרק על הרצפה. הוא מעשה בבחורה שטלפנה אליי, כן. אמרה לי, חברה, את רוצה ברכה מרב גדול? כן, זה תמיד טוב. הלכתי לרב הגדול, בחדר הכניסה הייתה שם רבנית, אמרה, כן, ברכה, כן, 600 שקל. 600 שקל ברכה. זה כלום 600 שקל ברכה. אבל אין לי כסף. אני יכול 200 שקל. צעקה עליי הרבני, את לא מעריכה, מה זה ברכה? שילמתי 600 שקל. נכנסתי לרב, הוא ראה אותי, עשה... מה הרב? מה? אני לא יכול לדבר. מה? כמעט התעלף. מה? מה? תחזירי עוד שבוע. שבוע הייתי בלחץ אטומי. אחרי שבוע אמר לי, את תמותי מסרטן תוך כמה חודשים. כמעט התעלפתי. אבל אם תתני לנו כסף, לא תמותי מסרטן, אנחנו נעשה לך פדיון בלב, וגם תתחתני השנה. כמה צריך לתת? 50,000 שקל. היא אמרה, אין לי. כל חודש 400 שקל, זה בשנה 5,000, 10 שנים. תביא לנו צ'קים דחויים, 60 צ'קים דחויים. הלכתי, הבאתי, נתתי, החתימו, התחייבות הדדית. אז מה את רוצה ממני? יש לי רושם שזה לא אמיתי. תבטלי כל הצ'קים מיד. אבל חתמתי שם, זה רמייה, תבטלי. אבל התחייבתי ונדרתי ונשבעתי. שוק כלום. אבל ראיתי שהיא בלחץ. אמרתי, תבואי לישיבה, נעשה לך התרת נדרים. ישבנו למטה, הרב. זה תלמידי חכמים גדולים, ולא לוקחים מעניים כסף. מה זה פה? אבל יש הוכחה, שאול ואל שמואל הנביא, ונתן לו, מה הוא נתן לו? רבע שקל לחמנייה, אין בעיה, אין בעיה. פעם בא אישה להתייעץ איתי, הביאה לי סנדוויץ', אמרתי בסדר, בסדר, סנדוויץ', בסדר. אמנם אני לא בדרגת שמואל הנביא, אבל באיזה סנדוויץ' אפשר. אבל יש סגולות שלא קשורות לכסף,
מלח ב... תשים מלח בכיס, תראה. אני לא יודע מה אמר את זה, אנחנו לא יודעים כלום. הסברה פשוטה מאוד. כל הסגולות האלה, למה זה לא כתוב בשולחן ערוך? וברמב״ם, ובקיצור שולחן ערוך. אז יש שתי אפשרויות. או בזמן השולחן ערוך לא היו מקובלים, לא, כולם אמרות, רק עכשיו יש, לא ייתכן, או שהיו. אבל היו רשעים, ולא רצו לגלות. גם זה לא ייתכן. כן? עזוב כל הדברים האלה. אני מודה שלפעמים חילקתי קמעות. לא הייתה דרך אחרת. בחינם, איפה לקחתי קמעות? חמת יום הכיפורים חילקו קמעות, מודפסות קטנים. מישהו זרק על הרצפה הרימה של 100. הרמתי, קדוש, שמתי בצד. כן, מה יש? קנינו מכונת, איך קוראים לזה, שטיפת כלים, כן. ובעלי לא מסכים שנשתמש, כן. הוא אומר יש עין הרע על המדיח, כן. וקנינו מדיח, הוא שוכב חודשים, כן. ומי שוטף כלים בינתיים? זאת אומרת, אני, עם הידיים מלאי פצעים. הנה, קמע. שימי בניילון. תדביקי על המדיח. היא לקחה, שמה על המדיח, והמדיח שטף כלים. רואים פה, אני תמיד מסתיר את הכוח שלי. אז לפעמים, אז יש לי קמעות בבית, נותן קמעות, מה נעשה? היום, אתה יכול לעשות לי התרת כישוף? יש עליי כישוף. הכישוף מסכסך ביני ובין בעלי, בעלי מחושף, וגם ביני ובין הוריי לזה ואוזן. עשה לך התרת כישוף. תני כסף להצדקה כמה שאת רוצה. עשה לך התרת כישוף. איך אני מתיר כישוף? סגולה. עליונה. לברך השם ישמרך. ירד מניח. אי אפשר להוציא להם מן הראש, אין מה לעשות, זה רחמנות, אין מה. נו, מה נעשה? שהשם ירחם על כולם. פעם היה רב אחד, באו נשים עם בעיות, לא יודע, בעיות נישואין, אמר הרב, כי את לא יודעת לעשות קשר אינטימי עם בעלך, אז את צריכה לעשות איתי וזה יסתדר. אבל אסור. גם מורה, גם רופא מותר לגעת. אז גם לי. אברכיות, צדיקות, יצטרך למרוח אותם. מי שיודע במי מדובר יודע, מי שלא יודע שיסתום את הפה. יצטרך למרוח המון אברכיות. נורא ויום. שמע זאת הרב צביטאו, אמר להדפיס את הספר שלי, נר ראשון לילה, נגד סגולות, סגולות של מדע, סגולות של תורה, ולמכור במחיר העלות. אנשים משתגעים. נשים צדיקות, איך הם מאמינים לדברים כאלה שהוא מדבר? איך? וככה זה. היא רוצה להיות עם בעלה. סיפור אחרון. היו שני חברים, אחד פגש אישה יפה, את תלדי נביא. איך אני ילד נביא? אני אישה פשוטה. בעלך, הוא גם אדם פשוט. אם תהיי הלילה עם נביא, תלדי נביא. אבל זה ניאוף. לא! בשביל ללדת נביא זה מצווה. מה, נביא לא יודע? כמה זה יעלה לי? 1,000. שניהם הרוויחו. כל אחד היה מסרסר בשביל חברו. זה הרוויח כסף, זה הרוויח ניאוף. אבל הם עשו טעות. פנו אל אשתו של נבוכדנצר.
סמירה, בלועזית סמירמיס. והיא סיפרה לבעלה, נבוכדנצר רשע מרושע, אבל לא אידיוט. ככה לשני הציפורים. אמר, חשבתי שביהדות אסור לנאוף? לא, אסור לנאוף, אבל נביאים מצווה לנאוף. חנניה, מישאל וזריה, הם גם היו כמו נביאים, והם אמרו לי שאסור לנאוף. לא, הם נביאים דרגה ב', אנחנו נביאים דרגה א'. אם אתם נביאים דרגה א', נזרוק אתכם לאש, ונראה מה יקרה. הקרקע בוערת, אמרו, צריך שלושה, אין בעיה, תביאו שלישי. הביאו את יהושע הכהן הגדול, זרקה שלושתם לאש, יהושע הכהן הגדול נשרפו בגדיו, והם נשרפו. זה פסוק, אשר קלה, קלה שרף, נבוכדנצר מלך בבל. אומר הרמב"ם, תדע לך, כל אלה, עם בעלי הסגולות וכולו וכולו, זה לשם ניאוף. זה הסימן. זה היצר הכי חזק. יש עושים גם לשם כסף, יש. השם ירחם ויציל אותנו. יש עוד סגולה שכחתי. מי שמכה ילד וצריך לשלם, צריך ריפוי וזה וזה. אבל מה הוא ישלם לילד? ייגמר בכיס של ההורים. אז הוא קונה לילד חפץ בלתי נתקלה. איך קוראים לזה חפץ בלתי נתקלה? סגולה. כמו ספר קהלת, קניתי לי סגולות מלכים. איזה ספר בלתי נתקלה, אומרת הגמרא? ספר תורה. זה סגולה התורה. חשבתם על זה? זה גמרא מפורשת, זה סגולה. טוב, עד כאן, בעזרת השם.